שלום וברכה, ישנה יוזמה נפלאה יחד שבטי ישראל, יום התפילין העולמי ביום ט"ו באב, 15 באב, מתאחדים כל עם ישראל בכל הארץ, בכל העולם, ליום התפילין, מיידעים את החברים, את המכרים, על התפילין נאמר, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, כשיהודי הולך עם המדים האלה וגאה ביהדות שלו, בפרט לדברי חכמי המקובלים, שכאשר האדם מניח תפילין, הרי הוא שם על עצמו כמין מכשיר קליטה שקולט אור אלוקי, מזרים אל תוך הנשמה שבמוח, מקום המחשבות, אל הרוח שבלב, מקום הרגשות, מרומם את האדם, מקדש אותו, והיום הגדול הזה יום של אחדות, של קשר, של שמחה, יום גדול בעם ישראל, עליו נאמר, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, וכיום הכיפורים. וביום הזה, כשכולנו מתאחדים סביב הנחת התפילין, יבורכו כל היוזמים וכל העושים וכל הפועלים.